את החוסר פרגון שלך, זה... למה? אני שמח, אבל בוא תשחק, זהו, מה? בלי נדר, בלי נדר. בלי נדר. כן, הנה. בלי נדר. בוא'נה, פלטצו אותו שם. פופ, מולנו. וואי, זה פריקיל, זה פריקיל! תן בו! וואי, אם הייתי בזווית ימינה יותר, אתה שלך סוויפ, תן בו! טוב, סוויפ! עוד שבור. רק שלא יבואו לנו מאחורה. אין לי פלטות אבל, אחי. קח, בוא, הנה, קח. אחד וואן שוט שם. מה זה, תקשיב, הם יורים בין זונה. זה לא כיף. וואי, פאפי, אתה יודע, דפקתי את הרגל בשפיץ שלה. יואו. הוא אמר את זה, לא הבנו מה קרה לך. מה זה, הם בגג? לא, אני רוצה לגבוה זה. מה אתה רוצה לרדת? טוב. אתה רוצה להביא לי פלטות? סוויפס? אין לי, נגמר לי. אלוהים, מה אתה רוצה מהחיים שלי עוד, תגיד לי. מה עוד אתה רוצה מהחיים שלי, תגיד לי. רוצה איזה חרוך כלגן. הוא בן אדם מיוחד, באמת הוא בן אדם, הוא קפץ מוח מעליי. כואב לי, אלוהים, אני מרגיש שאני מתהלך בחלל. בראש. כמה הוא עושה את זה, הוא לא יכול להיות רגוע, אחי. בוא, אל תעשו, בוא רגע. בוא שנייה, בוא רגע, מה תעמוד אתה רוצה מהחיים שלי? אז עבדתי גם כן, אתה גם שוגע, אתה תפתח אותו, אמר לי בוא שער. זז, אחי. שלומי, אם הוא אוכל עכשיו סנייפ, שומע, יש לך סרטון ויראלי לטיק טוק. כן, כמו עצלם, תסתכל. תראה, הוא הולך כמו מערזל. אתה יודע, לא נגמר בתאונות. לא בעיה, באמא שלך יקוי בי אגב. הנה. בוא נפרצה לזה באים מהזון. בוא. איזה בן אדם היפראקטיבי אתה בספר התורה. יואו, אתה מטורף. טוב, גל. אמא. כמה הוא זז, תשמע. טוב, אני יורד מפה, עזוב אותי, הגג הזה מפקיר, לא פוגעים בו. קפוץ, בוא קפוץ. הורידו לא דק. בואו לכיוון הזה, בואו. איך הוא שם כל איזה? כל מיני. יואו, לאן הבאת אותי גל, יא בן זונה? למה שמאלה? לא הבנתי. בוא תרים אותי גל. מה קרה? נפלתי. סמומור. מי זה עכשיו ברגליים? נשמע כשמוק לזה ככה. פיסקה, אני לא יודע מה יש לך. פיסקה, לקח את הכדור של הדיינה? זרקת סמוק תוך כדי הקפיצה? אני לא יודע פוג, זה תגלל לפוג רק של סמוק, 1,000 מטר מרחק. בוא נביא פלטות ביוזו, בוא. יש לי ברוך השם. נכנסתי, אלוהים. בואו, יש שתי בטטות, בואו כבר. איפה, יש לי ארסטייק, תאמן. הכל בי אגב. רגע, כפרה עליכם. יאללה, אתה מטורף. מה אתם עושים שם? רדו. טיפס, זה בן אדם על הגור ופה החנות, פרקו אותו. איפה? תוריד אותו לנוף, תוריד. תעזור לי. הוא כמעט בנוף. איפה הוא? קח. הוא לא יורה, הוא לא מגיב לי גם, אחי. לא, באמא שלי, אני עוד רגע מורידים אותי פה. אבל תנו לי קאבר. איפה הקאבר? שלומי נחנק, זהו. תקאבר, אתה למתן הכי גבוה, אוי. מה אתה עושה שם, גל? רד! מה אני עושה? איך אני ארד? הוא קופץ. תקפוץ! לא נותן, אני לא יודע ביום הזה להביא אותו בחצי, אני לא יודע מה יש לך. יואו, אני מזיע. בוא קח אותי.
איזה, קח אותי עכשיו. הנה, אני בא, סע. אלוהים ישמור איך גל, אני מוציא אותו, מוכן? שיפקה מפליץ. רגע, חכה. גל, פרק אותו, גל! רגע, חכה. זה מהחלון! יואו, נו, אתה רואה את זה אני מחירה? רואה אותו. אתה רואה? נו כבר! נו, יורים עליי. מה? תהיה בר... קפוץ עליו, קפוץ! הנה, חבר פה למטה, בוא. קפוץ תן יאללה, כמה, בוא. קפוץ תן כמה. מה זה? שתי ימי עסקים עד שהוא מורד אותו. אני חייב מים, תעצור רגע. אני לא חייב מים. ברב. מה תעצור? מה אני עוקף? טוב, בוא נוציא אותו, קח אותי, תסתכל איפה יש האנשים, הוא תסתכל, בוא חושב נצא. אני עוקף צבאי! בוא לצד שני, הם באים אלינו. פרק אותם! הם ענו! כן, אני אומר לעצמי. לא, אני לא לקח. מה זה, עצרתם לי על אנשים מטורפים. נו, כנס! תן לי פלטות. אין לי כוח, עזוב אותי. אחי, הבן אדם פה. מה זה? טוב, לא ראיתי אותו, איזה נחשוש. הבן אדם פה. אחי, יש לך פלטות כפרה עליך? גל. מה, אתה לא רואה צד שמאל למטה? לא, אני אקח מגל. גל, לא, עזוב אותי, לך מפה, לא רוצה לך כלום. תן לי פלטות, מה מה יש לך? תשחרר אותי, מה זה, מה אתה יותר גרוע מהאקסיט, תשחרר אותי. בוא נראה אותו, בוא. מה זה בן אדם, מה זה? בוא, הם באים אליי, בוא. בוא. גל, מה? מיקי, הוא ברח. תענה גל. בוא נתפוס אותם מהגובה, גל. כולם בפתוח, תראה פריקיל, גל. אני דורס אותם. כולם בזה, למה? עוד אחד פה, תראה. דורש אותם. שבור, נוק. פה, תזהר. באוטו, שבור. הנה, אני מת. אני יורה עליו. ברח. תראה. תמשיך לראות. שבור, גדול. גל. חכה, מה יש לך, אלוהים? מה זה הרסטייק הזה? מה אתה עושה שם, גל? אין לי כוח למשחק הזה, יחדתי כבר להרוג 10. למה אתה לא הורג? עזוב אותי. לא, תראו אותי, אחי. כן, עזוב, אין לי כוח למשחק. בוא ניכנס, בוא. ברב, חקר. אללה, תראו אותו חזק בלי אותו. כיף הקאבר, השמן הזה רק צוחק ומפליץ. לקחו לך את האוטו? צוחק לא ומפליץ. איזה דבר הזה, אחי. איזה יצור, בן זונה, יפה, צריך פלוצים בצחוק? הוא בעק, מפליץ, משתעל. שומע, תגובה אלרגית. שתי פעולות ביחד, זה גאק, מפליץ. המערכת שלו מזהה מגרית. עליתי לגובה. כל הכפתורים הוא לחץ. הוא לא רוצה לשחק. יש כאלה רכה. מפליץ, משתעל. גל, אתה יכול להביא לי פלטה, גל? בפלטות. אני הצלתי אותך, יא בן אלה. נהיה לי חם. היה לך כתומה בפנים, כתומה בפנים. או, סלמתק, אחי. למה שם... תביא לי תגיד, כדורים. למה אתה יורה עליי? תגיד לי, מה אתה רוצה ממני? תשחרר אותי. הם לקחו פה בהר. אין לי תבינו כמה כדור. אני מתאמץ בגלל שמזיעות לי הידיים. תגיד לי, לא, מה אתה רוצה אני מזיע. מה אתה רוצה מהחיים שלי? לא הבנתי. בחיים לא מזיעות לי הידיים. בוא, יש פה לוט, פלטות, בוא. יאללה, בוא, אני עזוב צריך... אותי, אני רוצה לשחק, הם בצד ימין של ההר, מה אתה לא מבין? אה, הנה, קח, בוא נעלה. בוא נאגף. ימינה. הנה, אתה רואה חיים? בוא. שמאלה. לא, אני בואנה, מזיע בטח. בכל... תביא לי כדורים, אבל.
או כדורים, תשמע. די, עזוב אותי, אחי, די, תחרר אותי, זה כבר לא בסדר, עזוב אותי. אחי, הבן אדם חולה, מה יש לכם, אתם חולים? צריך כדורים אבל, אין לו... מה, אתה בלי ים? שלום. אין לו אייר, אין לו אייר. בוא תוציא פה דאון, איפה אתם? תגידו לי. תעלה כבר, מה יש לך, רגליים קצרות? בוא כבר! איפה חפשו מזיין אתכם, תוסרב רב חתיכת שרמוטות, שתי שלונות. יאללה. יאללה, חפשו מזיין אותך באותו ביחד, יאללה. בואו אותי עם אחי, אתם לא יודעים לשחק בכלל, אין לכם מושג במשחק הזה, אחי. אין לכם מושג במשחק הזה, אחי, אני לא יודע למה אתם משחקים במשחק הזה. תודה. אין לכם מושג, אחי, באמת שאין לכם מושג. למה באמת, ירדנו מהערב? שכולם ישמעו שאין לכם מושג במשחק הזה, אחי. לך זה לא. בוא. אני משחק איתכם 8 שעות, אחי, אני סובל 8 שעות, אחי. בוא נלחם, אתה... אין לכם מושג, אחי, תמשיך לזרום איתו, אחי. אחי, הזמן שלי חשוב לי, אחי. חשמל, אחי, אומר לך בפנים. אתה לא מבין את זה, אתה זורם איתו, מהדפוק הזה. תגיד לי, אתה עכשיו לא הבנתי, אתה בא בטענות? כן. אתה 10 משחקים אומרים לך, כן, אני בא בטענות, כן. שבור, כדור. מאחורי העץ, כדור. מה אתה אומר על זה? אתה ילד חרא. זיינת אותנו עכשיו. יאללה, לכו תלמדו לשחק, לכו. סתום את הפה, יבוד חשמל, טוב. אני מחפש, אתה שמן, בחיים שלך לא ראית 400 שקל, כמעט 7 שעות, אתה רק 5 מזה. תגיד לי, מה העיניים שלך אליי? לא מחיה אותך, תמות, יא בן זונה, לא מחיה אותך. תמות. יש גבול לפה המסריח שלך. בואנה, אתה בן אדם רע, אחי, תדע לך. בן של זונה, אתה... אמבולים של טומטמים, אחי, הוא צוחק איתו, הוא זורם איתו משמאל. יאללה, תשחררו אותי מהמשחק הזה. אז יופי, אז תזדיין, אל תשחק איתנו, אחי. בסדר, זה לא ישחק, זהו, נגמר. יופי, אז למה אתה ממשיך לבלבל את הביצים? אני לא מבלבל את הביצים, זהו. יופי. לא, עושים לי את הכיף לשחק, אחי. מה זה הגוענף הזה? לא הבנתי. שומע, בוא ניכנס מלמטה, בוא, או שנעלה מפה. רגע, בוא. יש קבוצה שם. אין בעיה. הלכתי, פרצתי קבוצה, אחי, אני מוריד 2 לנוט, אחי, הם צוחקים לי כמו דפגים, אחי, מבעייתים, צוחקים רגע, כמו אני וטלי. קחו את האוטו. בוא נביא את האוטו, בוא. תעשו רוטייט מהר. פה, שוכב בצד שמאל. אני הולך יש לי דילי. בוא. גם בא. אבל קבוע, אבל לא צוחק עכשיו, אתה מבסוט, נכון? בוא מאחורי החומה, בוא. אתה יכול לעבור מאחורי החומה? מה אתה עושה? לא הבנתי. מה אתה עושה? קחו את האוטו. מה הוא עושה? שיפקה, מה? סתכל מינימאפ. לך לאוטו. אין בעיה, ניקח אותו, היה שם אנשים מקודם. כן, אבל מאחורי החומה, ככה אתה בקו. כן. חכה. כנס, יש מולנו גם. סע. לא, דיבר על זה, אחי, שרמות. סע ישר, סע, אני מת מהזור, סע, כנס לזור, כנס, אני מת. רגע, אנחנו קריטיקל, אתה לא מבין. תוציא. שעות טוב. יורק שצרנו. גם פאפי, אתה מקשיב לפאפי. לפני זה, לא? לא, אחי, וואלה, סוויפס, לא אתה צריך, אחי, לזרום עם הטיפשות שלו, אחי, אתה יותר בוגר ממנו. בואנה, זה בן אדם חולה, בואנה, תקשיב, יא טמבל.